אמא מעלה אותנו לעליית הגג. היה ארגז גדול, ואמא דחפה אותו לקיר, היו שם כלים, מלא כלים היו, ונסורת הייתה. אז לתוך זה היא מכניסה אותי, ועל ידי דוחפת את אחי, והיא נעלמת. היא אומרת, תהיו בשקט. ואני מתרוממת, אני רואה ממולי בית, ובתוך הבית אני רואה, נפתח חלון ככה, כל החלון נפתח, ובחלון עומדים שני נאצים. אחד מחזיק תינוק ברגל, והשני ברגל השנייה. והם התחילו, מי יותר חזק? אחד מושך לה, הם קראו את התינוק לשניים. באותו רגע, אני רואה את כל זה, אני מתכופפת חזרה, מחבקת את אחי, ונשאר, לא יכולה יותר לראות את זה. אני מאותו רגע, 7 חודשים לא יכולתי לדבר. אמא הייתה אומרת כל הזמן שהבן אדם הוא יותר חזק מברזל. אמא תמיד אמרה, לא מדברים, לא מספרים מה שהיה. אסור לדבר על הדברים. זה היה מין טאבו כזה. אמא השביעה אותי גם לא לנסוע אף פעם לפולין ולא לגרמניה. גם הילדים שלי לא ידעו את הדברים. זה לא חינוך אם אני אספר. ככה הרגשתי. היה לי קשה עם זה, ורק לפני 4 שנים התחלתי גם לצייר את השואה עקב הסיפורים שהם מעלים לי זיכרונות. שמי שוש טריסטר מהבית קניידל. נולדתי בחודורוף. זאת עיר היום אוקראינה, פעם זה היה גליציה. נסענו משפחה מפוארת שהייתה לבקר משפחה בלבוב. ובאותם הימים אבא הרגיש שמשהו הולך לקרות ועוד לא ידענו מה. והוא אומר, חבר'ה, אנחנו לא נוכל לחזור לחודורוף. ברחוב תופסים אותנו, ובמכות מעבירים אותנו למקום, זה מקום מי שקרא על היסטוריה, יודע מה זה ינובסקה בלבוב. ינובסקה היה מחנה כמו אושוויץ ובירקנאו. את אבא ואת אמא הפרידו ביניהם, אנחנו הילדים הכניסו אותנו, לא יודעת, ברטב זה היה, לילדים חתכו אצבעות, אוזניים. יום אחד אבא מופיע והוא אומר לי, ואני תמיד לקחתי את אחי, ואנחנו עוברים, הוא אומר למקום אחר, לא אמר לאן. שיחד את השומרים ואנחנו נוסעים לחודורוף. פה התחילה לנו השואה האמיתית. יום אחד אבא בא הביתה עם מידע שהולכת להיות השמדה כללית. אני שמעתי, אנחנו צריכים לצאת, אנחנו בורחים ליער. אבא אומר, מסרו לו שיש מסתור, גשם כך, חושך. נורא. אני זוכרת את זה. אמא מחבקת אותי ונותנת לי יד, ואני את אחי כל הזמן, כל כך שמרתי עליו. ואנחנו הולכים, לא יודעים לאן. מרחוק אנחנו שומעים קולות. באים אלינו 2-3 בחורים, יהודים, לאן אתם הולכים? במילים האלה. אומר אבא, אמרו לנו שיש איזה מסתור ביער. אנחנו מתקדמים והם מראים לאבא, פה. אנחנו יורדים כמו לתוך בור, זה היה בור, חושך. ואנחנו אמרו, תשבו שם, תשבו בשקט. ופתאום אני שומעת בכי של תינוק. ואמא מחבקת אותי כל כך חזק, והיא כמעט בוכה. היא ככה ואת אחי ביחד, ושם אבא,
ולא הבנתי. ופתאום נהיה שקט, התינוק הפסיק לבכות. ונשים בוכות, בוכים, בוכים, וגם אימא. האימא המיתה את הילד שלה, ואותו דבר. נתנו לאימא שלי את הכדורים, כדורי מוות. אם אני או אחי נוציא הגה מהפה, זה היה תנאי שהכניסו אותנו למסתור. אלה היו דברים שלא מניחים לך אף פעם, כי אני חוזרת תמיד לשם. כשחזרנו מהמסתור הנורא, זה עם המוצאת גויה, כשהיא אמרה מחר תבוא הגויה אליי, וישר תלכו מאחורי הבית, יש אסם, יש פה צריף. היא אמרה, טוב, אבל לילה שתיים תישארו פה. היא אמרה, כן, אנחנו לא, לא רוצים לסכן אותך. ושם נשארנו שנתיים. המצב הקשה מתחת לאדמה היה צפוף. ככה, צפוף אחד על השני. אחד רצה לקום להתיישר, השני היה צריך לעזור לו, לצאת אי אפשר היה. רק אבא היה יוצא להביא קצת אוכל, לגנוב, לא להביא. יום אחד אנחנו שומעים מטוסים עלינו, חוגים בלי סוף, עוד סיבובים ועוד, ופצצות נופלות מסביב. ואבא גם מתפללים ואומרים, הלוואי שפצצה אחת תיפול עלינו, אין לנו כבר כוח. פתאום נהיה שקט. אולי כבר די נגמרה, אולי אנחנו חופשיים? אף אחד לא הגיב, אף אחד לא שמח. ואבא יוצא ואמא מלטפת אותו, הוא יוצא. הרבה זמן, לא ידענו כמה זמן. אמא לא בוכה, רק מחבקת אותנו. אולי אבא כבר לא יבוא, כבר לא נדע, אז מה יהיה איתנו? פתאום אנחנו שומעים מרחוק ואני אומרת, מאמא, זה אבא, אני שומעת אותו. אז היא ככה מתיישבת, מתיישרת. היא אומרת, לא, לא יכול להיות. הוא אומר, רבקלה, אני אומרת את המילים. רבקלה, אני חוזר להציל אתכם. 9 נפשות, שרדנו כולנו. זאת הישרדות. שרדנו בצורה בלתי אפשרית. הסבל הפנימי היה כה רב, לא לחייך, לא לדבר. גם לא לרצות להתחבק. כבר עמדנו על הרגליים, אבל בפנים הכל כואב וחולה, אי אפשר עד היום. באמת מתמודדים עם הזיכרון, אז יש את הציור ויש גם את הזיכרון בסלון. איך מתמודדים? זה ייעוד שלי. הכוח שלי הוא שאני הרבה בפני תלמידים. אני מאוד ציונית ואני מבהירה להם, מקשרת את השואה הנוראית שעברתי, לעומת מה זה מדינת ישראל ולמה אנחנו צריכים להיות כל כך טובים ומאוחדים.